שעבר התחלנו בספר שערי העבודה לרבנו יונה גירונדי, וראינו שהפתח הראשון, זאת אומרת הכניסה של האדם בכלל להתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה להתגאות. להתגאות, כן, ויגבל ליבו בדרכי השם. לא הגאווה הפצולה חלילה שהאדם מתגאה אני, אלא להכיר ולדעת מעלתו ומעלת אבותיו, ערכו וערך אבותיו, לדעת מי היו האבות הקדושים שלנו. תעריך את עצמך, תדע מה אתה שווה. מי שיש לו ביד $1,000,000 לא ילך לאבד אותם, כי הוא יודע מה יש לו ביד. מי שיש לו ביד מרגלית ששווה $1,000,000, זה תלוי, אם הוא מכיר במעלה שלה, אז הוא ישמור עליה. הוא לא יודע מה יש לו, הוא חושב שזה ג'ולה, ודאי שהוא יזלזל בה. אדם שיחשוב שחס ושלום ככל הגויים בית ישראל, שיהודי הוא כמו גוי, הוא הזקל בעיניו לעבור על כל העבירות ולא לוקם את המצוות. מה גורם לי להתעלות? זה שאני מבין שאני יכול להיות מישהו גדול, שאני יכול להתקרב, להצפות צורה ליוצרה. מהו חנון? הפתח חנון ולדבקה בו, להגיע למדרגה של הוא אדם אבל הוא סולם, הוא צב ארצה וראשו מגיע השמיימה. הוא מתהלך על הארץ, אבל הוא לא נמצא פה בכלל. העולם הזה בשבילו הוא כלום. כל כולו נמצא, מחשבתו נמצאת שם למעלה. וכל מחשבתו היא רק אחת. איך אני משלים את הייעוד שלי בעולם הזה? הייעוד שלי בעולם הזה זה, עם כל הכבוד שיש אכילה ושתייה, זה ודאי לא המטרה, כי את זה בעלי חיים עושים הרבה יותר טוב מאיתנו. והמטרה היא לא לישון, המטרה היא לא לטייל. ודאי שזה לא המטרה. כמו שהוא כותב הרמח"ל, כי אם זו הייתה מטרה, אז היית נברא בהמה. לא היית צריך לתת בקדוש ברוך הוא, צריך לתת לך נפש כל כך גדולה שהיא מן העליונים. אלא מה עיקר העיקרים של האדם? ודאי שהאדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, לעבור מצבו בעולם הבא, כמו שכתוב הרמח"ל. ומי שמבין את זה ומפנים את זה, אז הוא עובד לפי הדברים הללו. אבל מי שרק אומר כן, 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 זה מבחינת וידעת היום, אבל אין והשבות האלה לבבך, זה לא בתוך תוכו, זה פשוט לא עובד. זה פשוט לא עובד. וזה אומר הרב, הפתח הראשון הוא שידע האיש העובד ערך עצמו, ויכיר מעלתו ומעלת אבותיו וגדולתם וחשיבותם וחיבתם אצל הבורא יתברך. וישתדל ויתחזק תמיד להעמיד עצמו במעלה ההיא, להתנהג בה תמיד, בכל יום ויום הוסיף אומץ לקנות מעלות ומידות אשר יתקרב בהם לבוראו וידבק אליו. ואם היה ראשיתו מצער, אפילו שבהתחלה לך קשה, אחריתו יסגה מאוד. ויעשה שלא יבוא, אשר לא יבושו אבותיו מדרכיו וממעשיו, כפי כוחו והשגת ידו. ויצא לו מזה, כי כאשר יתאבד תאווה ויעלה על ליבו גאווה לעשות דבר שאינו הגון, יבוש מעצמו ויבוש מאבותיו. וישיב לב נפשו ויאמר, אדם גדול וחשוב כמוני היום, שיש בי כמה מעלות טובות, רמות ונישאות, שאני בן גדולים אל מלכי קדם, איך יעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים ולאבותיי כל הימים? תסתכלו על בלעם, פרשת שבוע. תראו בן אדם, רבותיי, שהגיע למעלה. אי אפשר לזלזל במעלה של בלעם, היה איש גדול, גדול מאוד, הגיע למדרגה. אבל מה הוא עשה עם המדרגה הזאת? לאן הוא לקח אותה? נתנו לו כפפה, זרקו לו כפפה מן השמיים. רבותיי, אדם כדי להגיע לנבואה, אתם יודעים כמה צריך לעבוד? כל ספר מסילת ישרים מתחילתו ועד סופו צריך לעשות אותו, ואז יגיע לנבואה אחרי כל מה שכתוב שם. ובלעם קיבל את זה בחינם. ולמה עשה אותו הקדוש ברוך הוא נביא? שבאומת העולם לא יהיה טרוניה. לעתיד לבוא יבוא גשם חוץ, תגיד, ריבונו של עולם, אם היית נותן לנו נביא כמו משה רבנו, גם עלינו יכולים לעשות בתשובה. הביא להם נביא, והיה אהבל יותר מהם. במקום שיתקן אותם, והיה נזכר שמו היום עד היום על כפיים, היו מזכירים אותו בהערצה גלויה, בלעם הנביא, בלעם הרשע. והוא נזכר במשנה, שלושה מלכים וארבעה אדיוטות. משנה מסרת סנהדרין, פרק חלק, פרק 11, שלושה מלכים וארבעה אדיוטות, אלא הם חלק עולם בארבעה אדיוטות, אך סימן שלהם א', ב', ג', ד'. אחיתופל, א', ב', בלעם, ג', גחזי, ד', דואג. בלעם אין לו חלק עולם הבא, מוזכר במשנה, חרוט בציפורן שמיר. איך איבד על חלקו הטיפש הזה? אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. על מה אתה מסתכל? תגיד לי, נתנו לך נבואה בשביל כסף וזהב? בסוף לא קיבל פרוטה.
הלך ליטול חלקו, פרשת שבוע שלנו, פרשת פנחס, הלך ליטול את חלקו על העצה שהציע לבלק הרשע, הציע לו עצה להחטיא את בני ישראל בזימה וניעוף, אמר לו אלוהים של אלה שונא זימה, הלך ליטול את הכסף על זה שנפלו 24,000 מישראל, ושם כתוב את בלעם בן באור הקוסם הרגו בחרב. גם את הכסף לא קיבל. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? ראיתם דדג, כשהולכים לדוג דגים, אז הדג רואה על הקרס, הוא רואה טירס, הוא רואה בצק, הוא רואה לפה, הוא רואה אוכל. אז מה הוא עושה? הוא בא נותן ביס, אבל הפה שלו נתפס. וכשאתה מוציא לדג את הקרס מהפה, שימו לב ברוב הפעמים, הוא לא הספיק לאכול, נשאר, אתה יכול לדוג עוד פעם אם זה הקרס, יש עליה עדיין את הטירס, תדוג עוד אחד. אבל אפילו לא אכלת ונתפסת. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, זאת אומרת, לפחות היית נהנה, גם לא נהנית, אבל לא עולם הזה, לעולם הבא. זה נורא והיום. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. אדם מנסה להשיג את העולם הזה, גם העולם הזה לא יהיה לו, וגם העולם הבא לא יהיה לו. אדם ינסה להשיג עולם הבא, זה עסקת חבילה, זה אחד פלוס אחד, קיבלת את שניהם. וזה, זה, זה, זה האמת, זוהי האמת רבותיי, למי יש עולם הזה? לתלמידי חכמים. נעבדי השם, לראי השם. למי אין לא עולם הזה ולא עולם הבא? רשעים בארץ, כתוב צדיקים בארצם ירשו משנה. משנה? מה זה לחם משנה? דאבל. ירשו משנה בארצם, בעולם הזה ובעולם הבא. בארצם, בעולם הזה ירשו משנה. ורשעים משנה שברון שברם. נשמע כמו צרפתית, שברון שברון. משנה שברון שברון. משנה שברון שברם, שני שברים. עולם הזה שבור, עולם הבא שבור. דעו לכם רבותיי, מי שנהנה פה נהנה שם, מי שסובל פה יסבול שם. וזה אחד הדברים הכי מפחידים שיש עלי אדמות. הוא מנסה למצוץ את העולם הזה כביכול להשיג אותו, וגם אותו אין לו. וזה אפשר להסביר גם מה שהגמרא אומרת, רבה אמר לתלמידיו, ומתותא מינייכו, בבקשה מכם, אל תרתו תרתי גיהנם, אל תרשו גיהנם פעמיים. הגאונות הגדולה של האדם היא, רבותיי, לדעת להיות סוחר טוב. והסוחר הטוב הזה, רבותיי, כי טוב שחרה משחר כסף, הסוחר הטוב הזה מרוויח שני עולמות. והסוחר הגרוע ההוא, שמנסה להשיג עולם הזה, הוא לא השיג כלום, לא עולם הזה ולא עולם הבא. כשאנחנו רבותיי באמת מתבוננים בדברים, ואנחנו רואים בלעם מה עשה. נתנו לו את חותמת המלך והוא שבר את האגוזים. טיפש. יכול לו עד היום להזכיר אותך בהרצה, והיום עד היום כל מילה שמזכירים בלעם, ישר מצמידים לזה עוד מילה, הרשע. אי אפשר להגיד בלעם בלי הרשע, זה הולך ביחד. איבד את עולמו, איבד הכל. איבד את הנבואה, מה נהיה? בלעם הקוסם. מה זה בן באור הקוסם? אתה בלעם הנביא. נפסיק להיות נביא, נהיה קוסם. והיה מוציא שפן מהכובע. זה נהיה, אהבל. מה נהיה אתה? קוסם? זה מה שנהיה ממך. איבדת את הכל, טיפש. הנבואה הלכה, עולם הזה הלך, לא קיבל כסף, עולם הבא אין לו. כמה זה נורא, כמה זה כואב, אפילו שהוא היה גוי. לאן יכלת לנסוק? יכלת לתקן את האומות, ולא רק שלא תיקנת אתם, אלא פרצת אותם בעריות, דבר שהיה גדור מימות עולם. בא בלעם ופרץ גדירו של עולם. נורא והיום, נורא והיום. אני אומר לכם, מי שמתבונן, מה אנשים מוכנים לעשות בשביל כבוד מדומה? במות בעל, שים אותי למעלה, יהיה לי רייטינג, יראו אותי, ישמעו אותי, אני. טיפש, מה זה השטויות הללו? זה מה שעשים לך משהו. הרי כל זה כבוד מדומה, הכל זה שטויות, הכל זה דמיונות, שטויות והבלים. תראה את כל אלה היום שמחפשים, חיפשו כיסא, מכרו את אלוהיהם, מכרו את התורה. אנשים עם כיפה יושבים לך בכנסת ותומכים בהצעות נגד השם, נגד התורה. בושה וכלימה. איך אדם כזה מסוגל להירדם בלילה? אבל הוא לא רואה את מה שאתה רואה. דע לך, מאיפה שהוא נמצא הוא לא רואה את זה. עכשיו מול עיניו עומד רק דבר אחד. הכבוד, התהילה. וואו, כולם ידברו עליי, כולם יסתכלו עליי. אני אהיה בעיתונים, אני אהיה במודעות הגדולות. וואי, כל מקום יכתבו את שמי, אני אהיה, וואו, וואו. כל אחד שיזכיר את שמי באיזה הערצה יזכיר אותי. אבל גם את זה לא קיבל, עד היום מתייחסים אליו בבוז. הגמרא אומרת, אני אתן לכם דוגמה, אנשים, למשל, זה כל החבר'ה ליציס האלה שנכנסו ביחד עם כל השמאל עכשיו. הם חושבים ש, למשל, בנט וכל אלה חושבים שלפיד אוהב אותם ומעריכים אותם.
אתם חושבים שזה נכון? בתוך ליבם הם בזים להם. תשמעו מה הגמרא אומרת. סהדה שקרה, האוגריו זילה. הבנתם מה אמרתי? עדי שקר, הראשונים שמזלזלים בהם זה לששחרו אותם. ובתוך הלב שלו אומר, חתיכת כלב, איך אתה לא מתבייש? אפילו שאני שחררתי אותך. איך אתה לא מתבייש בשביל כסף לבוא להעיד עדות שקר? הוא בעצמו מזלזל בו. רבותיי, דרו לכם. אנשים בסתר ליבם, הוא יכול להגיד לך, וואה, אתה ואתה, בתוך הלב שאתה אומר, בואי נעתה עם כיפה, יא אהבל, איך אתה הולך איתי? איך אתה עושה את מה שאתה עושה? הוא יגיד לך את זה לתוך הלב שלו? הוא מזלזל בך, הוא לוקח אותך רק לשירותו. אבל כשיגמור, איך אומרים, הקושי גמר את העבודה שלו, עשה את שלו, הקושי יכול ללכת. שיוכל ברגע הראשון שהוא יוכל לתת לך ביתה ויעיף אותך מכל המדרגות. וזה גם כן בלעם, אותו דבר. הלכו לקרוא לו לקלל את ישראל, הם בעצמם בזו לו. הם בעצמם בזו לו, אלו שבאו לקרוא לו. שבאו לקרוא לו בפעם השנייה והלכו איתו בדרך, הם צחקו עליו. הוא זה הקוסם, זה בלעם בן בעור. הוא אומר לחמור שלו, לו יש חרב בידי כי אתה הרגתיך. הוא אומר, תראה, אבל זה בא להרוג, ומה שלמה, אם הפה שלו את החמור שלו מחפש סכין. זה בן אדם נורמלי. הם צחקו ממנו. הם מסתכלים עליו בבוז. הם מסתכלים עליו בצורה כזאת של איזה כלומני כזה. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, דווקא אותם אנשים שעומדים, איתנים, על דעתם ועל תורתם, ועל אותם דברים שהם עקרונות שלא זזים מהם, אף על פי שבהתחלה יבוזו לך, דע לך בסתר ליבם, כולם מעריכים אותך. בבית הם אומרים, בוא נה, תאמין לי, עזוב הכל, זה גבר, לא עושה חשבון לאף אחד. ודווקא אותו אחד ש... לא נראה, נו, לא נעים, אני עם המשפחה, אז הוא מתיר לעצמו דברים. מזלזלים, אומרים, זה דתי זה, ראית? הנה, בבקשה, תראה מה הוא עשה. וזה נורא והיום. וזה הטעויות, הטעויות שאנחנו חושבים שאנחנו מנסים למצוא חן בעיני בני אדם. גם הממשלה שלנו מנסים, מה זה שמאלנים? מנסים למצוא חן בעיני כל העולם. רק לא בעיני העם שלהם. בעיני הערבים, עכשיו הם יעשו הסכם גרעין, זה הסכם הכי, לא גרעין, הסכם גרעון. ההסכם הכי גרוע שיכול להיות עלי אדמות, מזעזע. הם יעשו את זה רק בשביל, טוב, לא נעים, ארצות הברית, חברים שלנו. תעמוד על דעתך, תעפוק על השולחן, מי זה ארצות הברית? מה אני צריך לדאוג לאינטרסים של המדינה שלי? אתה טיפש? אבל כן, הם טיפשים. הם טיפשים, וזה מה שקורה לנו אנחנו. רבותיי, כולם מסתכלים עליי כאילו, כן, כן, בנט, כן, בילה, ומה איתנו? אתה לפעמים, הרבה פעמים, אנחנו מזים למצוא חן בעיני אנשים מבחוץ, ובעיני בני הבית אנחנו מזלזלים. תתחיל מהבית שלך. לא אכפת לך מאמרו אחרים, קודם כל הבית. מה בבית? מה יגידו השכנים? מה תגיד הדודה? מה תגיד הסבתא? מה אכפת לך? מה יגידו? מה יגיד בורא עולם אחרי 120? זה שאלת את עצמך? זה הכי מפחיד. עומק הדין. הגמרא אומרת אחד הדברים שאין בליבו של אדם לדעת אותם, זה עומק הדין. פחד אימים. מי שיודע מה זה עומק הדין של הקדוש ברוך הוא, שיבוא הקדוש ברוך הוא ישפוט כל אחד ואחד לפי מעשיו. אבל זה פחד אימים. ואדם בשעת נפש אומר, אה, מה יכול להיות? מה אתה חושב, שזה חבר שלך? אתה עם פקח לא מסתדר. פקח, כלום ניק אחד, אתה לא מסתדר איתו. אתה תסתדר עם הבורא. כי לא יצדק לפניך כל חי. מה בן אדם יכול לפתוח את הפה שלו? דוד המלך פוחד ממשפטו של הקדוש ברוך הוא, משפטיך יראתי, דוד שלא פחד מאף אחד, לא מגוליאת ולא מדוב ולא מאריה, הוא לא פחד מכלום. זה היה אדם שעשוי ללא חת, אין אצלו פחד חוץ מברוע עולם, הוא לא רואה כלום. ותסתכל מה זה, הוא פוחד ממשפטיך יראתי. אז מה אנחנו נאמר, אזובי הקיר, אני לא יודע אפילו אם אפשר לקרוא לזה אזובי קיר, מה אנחנו נגיד? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשאנחנו נסתכל באמת, מתלמידיו של אברהם אבינו ולא מתלמידיו של בלעם הרשע. תלמידיו של, מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? תלמידיו של אבינו אוכלים בעולם הזה, אוכלים בעולם הזה. זאת אומרת, יש להם גם עולם הזה ונוחלים לעולם הבא. תלמידיו של בלעם הרשע, לעולם הזה ולעולם הבא. גינה גיהנם פה ושם. וזה בדיוק מה שאמרנו. בלעם בלעם, רוצה לבלוע את כל העולם. מי שרוצה לאכול הכל, בסוף לא אוכל כלום. לאט לאט. מי שמנסה לבלוע את כל העולם בבת אחת, לא יקבל כלום בסוף. הגמרא אומרת צייד הרמאי, הגמרא אומרת לא יכול חמיה צדו צייד הרמאי. מה זה צייד הרמאי? הגמרא בעירובין אומרת, הגמרא, מה זה צייד הרמאי? לא יכול חמיה צדו. מה זה לא יכול? הוא הרמאי לא כורך את הצייד שלו, הוא תופס ציפור, שם אותה פה, אומר, רגע, מה, נקשור אותה? אבל בזמן שנקשור אותה אני יכול לתפוס עוד אחת.
אז הוא משאיר את זו פה ותופס את השנייה. בינתיים זו עפה. תופס את זו, רגע, נקשור אותה, תפס 30, אבל מה יש לו ביד? כלום. זה צייד הרמאי, זה היצר הרע. תפוס את זה, תפוס את זה, תפסת מרובה, לא תפסת, אין לך כלום. הלו, וזה הגמרא אומרת גם על לימוד תורה. בוא נלמד, בוא נלמד, בוא נתקדם. קדם, יאללה, קדימה. וואו, איזה דף אני. רגע, מה אתה רץ? הבנת כבר מה שלמדת מאחורה? אתה זוכר משהו? אז לא למדת, קראת. זה לא נקרא ללמוד. לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת בן אדם חכם, איך תראה איפה הלב שלו, בצד ימין או בצד שמאל? יש לך לב בצד ימין? אתה חכם, בצד שמאל. איפה זה? אין דבר כזה. כולם יש להם לב באותו מקום. הוא לא בשמאל ולא בימין, הוא באמצע נוטה שמאלה. הלב שלנו לא בצד ימין ולא בצד שמאל, הוא באמצע נוטה שמאלה. קצת נוטה לצד שמאל, זה מקומו של הלב. נו, אז מה זה לב חכם לימינו? אז לב חכם לימינו, הפשט הפשוט שלו, לב חכם לימינו. אז לב חכם לימינו, הוא תמיד מסתכל, מה זה ימין, השם עושה חיל, מימינו יש דת למה, הוא כל הזמן מסתכל על התורה, מה השם רוצה ממני. אהב כסילי שמאל, לא, הוא בורח מדרך התורה, מוכן נמצא בעולם הזה, איך ירוויח עוד ענה ועוד תענוג ועוד שטות ועוד שטות, שממנה לא ישאר לו לא כלום לעולם הזה, לעולם הבא. אבל יש מאמר יפה, מה לב חכם לימינו, לב כסילי שמאלו. החכם תמיד, תראו, הגיע נגיד לדף מם בגמרא, תמיד ליבו לימינו. מה זה ימין אחורה? רגע, רגע, בוא נחזור על זה. חייב לזכור את זה. לב כסילי שמאלו. יאללה. בוא, בוא. בוא. בוא נתקדם. לא יודע, נתקדם. תפסת את זה, הגעת לזה, שכחת את זה. אחד המפרשים כותב, נבלע, הוא אומר. הוא אומר ש... כשאדם לומד את הגמרא ועושה סיום מסכת, אז בסוף אומרים שם כל מיני... את השמות של הבנים של רב פאפה. דרו בר פאפה, חי בר פאפה, רכיש בר פאפה, סורחב בר פאפה, רב רם בר פאפה, אומר את השמות שלהם. ומה כתוב שם למטה? ויהי לשכחה בעזרת השם. אומר, דרך הלצה אומר, מה זה? אומר, הרי כשבן אדם לומד דף ב', למד ב', למד ג', כשלמד ג', שכח ב', כשלמד ד', שכח ג'. אומר, אבל את הדף האחרון, אין אחר עבודה, וזה ישכח. אומר, תגיד את זה, ויהי לשכחה בעזרת השם. זה יהי לך שתשכח גם את זה, אל תדאג. ויהי לשכחה בעזרת השם. מה? העיקר ללמוד, העיקר לרוץ, העיקר לתפוס. תפסת או לא תפסת? תנסה לראות אם משהו תפסת נשאר לך ביד שלך. רמב"ן. וכאשר תקום מן הספר, הגיע את הרמב"ן. מה? תקום מן הספר. גמרתי ללמוד. תסתכל עם מה אתה יכול לקיים ממה שלמדת. זאת אומרת, במילים אחרות, כחו עמכם דברים. רגע, עם מה אני הולך הביתה? מה למדתי היום? למדתי בשיעור מוסר א' ב'. זה לא לבוא להגיד, הרב, אתה יודע איזה שיעור היה היום? חבל על הזמן. נו, אוקיי, יפה. ומה עשית עם זה? לא, זה היה מאוד יפה. מה זה, הצגה? מה זה, הבימה? וואלה, איזה שיעור יפה. מה לקחת מזה? מה אני הבנתי, מה איזה תובנות שלקחתי לחיים שלי, שמחר אני הולך להשתמש איתם. אבל אם סתם היה יפה, חזק וברוך, אז בסדר, עוד הצגה יפה. אבל מה למה זה? מה אני לוקח איתי הביתה? היום אני משנה כיוון במשהו מסוים, ואני מתלביית עליו. לא לקחת 100,000 קבלות, אחת קטנה מתוך השיעור, בוא נה, את זה אני לוקח. אני מתביית על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שזה הופך להיות טבע השני שלי. גמרנו. הרמב״ם אומר, אדם ינהג בדבר 30 יום, הפך להיות אצלו כטבע. שמעתם? אז זה הופך להיות טבע, זה חלק ממך. אדם אומר, אני לא יכול. אין לא יכול. פעם, פעמיים, שלוש, חזרת, זה הופך להיות חלק ממך. חלק ממך. וזה לטוב ולמותר. תראו ילדים שמקללים בר מינן, מוצאים קללות מן הפה. מאיפה זה התחיל? בהתחלה הוא לא היה מקלל. בהתחלה שהוא אמר את המילה הזאת, הוא רעד, לא, איך הוא אומר את המילה הזאת? פעם שנייה, שלישית, זהו, זה כבר עלייה, הוא מדבר ויוצא לו כבר סטים. השם ירחם. ואחד אחר, להפך, שלא היה רגיל להגיד מילים טובות, לא יודע להגיד תודה מסכן. לא יודע להגיד תודה, לא יודע להגיד מילים של מחמאות, לא יודע לפרגן. בהתחלה זה נראה לו זר שהוא מנסה לעשות את זה. ואלה, זה לא אני. זה יהיה אתה. תמשיך. חרות על הלוחות. אתם יודעים מה זה הבדל בין כתיבה לחריטה? כתב אפשר למחוק. חריטה זה בתוכו. תחרות. והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חרות, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. איך הוא נהיה בן חורין? זה שהוא חרט את זה על ליבו, אז הוא בן חורין. אין לו בכלל מלחמה. הוא בן חורין מיצרה, אין לו מלחמה, כי זה חלק ממנו.
שאלו אתכם שאלה, מי שרגיש שתות קפה בבוקר, יש לו מלחמה בבוקר לשתות קפה? יש לו מלחמה אתמול בצום לא לשתות קפה. איכשהו קם, תראו אותו ככה. הוא עם עיניים סגורות לוחץ על הכפתור, הוא שם את הקפה עם עין סגורה, והכל מדויק, לא להאמין. הרבה, אתה לא מאמין איך יצא לו קפה בכלל. טוב שלא יצא לו מרק עוף. איך יצא לו? הלו, הוא רגיל לזה, הוא לא יכול בלי זה, והוא יגיד לך שבלי זה הוא לא יכול להתפלל. וזה מסייע, תניה זה מסייע לו לתפילה. הכל בסדר, אין לי בעיה. אבל תדע לך, הרגלים קונים, הרגלים רוכשים. הרגל זה מלשון רגילות. עוד פעם, אתה אומר, אני לא מסוגל. אנשים לא שמים לב מה הם אומרים. מה זה לא מסוגל? לעשות הסתגלות. הוא לא הסתגל. אז תסתגל. עוד פעם. הנה, זה חלק ממך. מה ביקשו ממך? לקנות מידות טובות. איפה קונים את זה? באיזה חנות? לקנות? איפה קונים? בבית מרקחת? שלום, באתי לקנות מידות טובות. תביא לי, בבקשה, ענבה. לא, לך בית משוגעים, יש פה מימוד. מה אתה מבלבל את המוח? מה זה? איפה קונים את זה? קניין נעשה על ידי התמדה. שאני חוזר על זה עוד יום ועוד יום, זה נהיה חלק מהאישיות שלך. בין לטוב ובין למותר. אותו אחד שלא שתה אף פעם משקאות חריפים, לא שתה ערק ולא קוניאק, וזה בשבילו היה... כן, החברים אמרו, אתה לא גבר, אתה גבר. כוסית, אח שלי, רק כוסית. תן צדקה לשולחן פעמיים, גרש את השידים, ויאללה. שתה כוסית? בפעם הראשונה? פעם שנייה? פעם שלישית? פעם רביעית, ואחרי זה, הוא כבר מזמין, אתה בא לשתות כוסית? אתה? קרה לך, אני כבר שותה. אוהו, הבחור גדל, הוא עכשיו כבר נחשב לגבר. גבר בארמית זה תרנגול. הבחור שלנו נהיה תרנגול הודו. קוקוריקו, אני פה. אתה אהבל, אתה התרגלת ברגל מגונה. אבל הרגלים מגונים לא עושים אותם. מזניחים אותם, שמים אותם בצד. אני לא שותה, אני לא מאמר, אני לא עושה דברים שהתורה לא מרשה, אני לא עושה דברים שעלולים לגרום לרע. זה יכול להוביל אותי, פסיק אחד, יכול להוביל אותי לרע? איננו. לא אצלי. החבר הזה יכול בפסיק אחד לקחת אותי למקום רע, הוא לא חבר שלי יותר. אני לא שונא אותו, אני לא מתרועע איתו. שלום, מה שלומך? יהיה לו חתונה זה, שמחה, שמח אותו. מכאן ועד, אברהם אבינו. ראיתם אותו, לא? אנחנו מדברים על האבות שלנו. מה עשה אברהם אבינו עם לוט? אותו לוט, אותו איש שהיה חביבי, הולך עם אברהם אבינו כל מקום, והיה ממש כמו תלמיד, אין דברים כאלה. רבותיי, תחשבו לזה מה זה, להסתובב עם אברהם אבינו, תחשבו, אנחנו רואים את אברהם אבינו, אנחנו מתים. שאומרים, בוא המשיח, אני אלך אליו. אחד אמר לרב חסמן, עליו השם, אמר לו, יראה את המשיח. אמר לו, אתה תראה את המשיח, אתה תברח. אתה תראה את הקדושה שלו, אתה תברח, תחפש מאיפה להתחבות. אנשים חושבים, אני... אהלן, משה רבנו, מה העניינית? אתה רציני. אנחנו נראות אותם הכי נתעלף. אז אברהם אבינו לא תולך איתו ביום-יום. ברגע שאברהם אבינו ראה לרגע מי האיש שהוא שר הלוט מעל לוט, והתגלה מי זה לוט, ולוט בשביל כסף פתאום שכח מי הוא ומה הוא, בשביל כסף הוא פתאום עובר על כל התורה כולה, הוא מראה את הצון שלו בשדות שזרים, בגזל, והרועים של אברהם שהם צדיקים, מוכיחים אותו על פניו ואומרים לו, הלו, זה גזל, אז הוא אומר, יש לו תירוצים, מה פתאום? זה לא גזל, הרי אברהם אבינו עתיד לירש את הארץ, ולאברהם אבינו אין בן, ולא עתיד להיות לו בן. הוא גם כופר, מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם שיהיה לו בן. ולא יהיה לו בן, מילא אני ירש אותו, ואם אני ירש אותו, לעד כל היום עומד לי גבות כגבוי דמה, זה שלי, איפה הלכת? והכנעני אז בארץ, אומר הפסוק, עדיין אברהם לא ירש. גם אם תאמר לשיטתך, אתה עדיין גזלן. אז ויריב בין רועה ורם מקנה אברהם לרועה מקנה לוט. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך ובין רועי ובין רועך, כי אנשים אחים אנחנו. ייפרד נא מעלי. רבותיי, אברהם אבינו ולוט זה אנשים אחים. זה דבק, אותו פרצוף, הם דומים בקלסתר פנים בול. אומר לו, ייפרד נא מעלי. תסתכלו מה זה גבורה. אברהם אבינו לא רואה אף אחד. אני אוהב אותך, אני איתך, אין לי כלום נגדך, אני שונא את הרע שלך, אותך אני אוהב. ייפרד נא מעלי. עכשיו פה חותכים, עם השמאל ואמינה, ועם הימין והשמאלה, איפה שאתה הולך, אני בקצה השני. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, כי כולם משקה. יש שם מהוודקה, משקה. איפה הלך? לסדום.
למה הלך לסדום? איך אתה הולך לסדום? והתורה משאר בפסוק צמוד לזמן תורה משיכה, ואנשי סדום רעים וחטאים לשם מאוד. איך אתה הולך לשם? לא לחינם הלך זרזיר אצל עורב ולשוב בן מינו. נו, אז לא תרשע. ומה עושה אברהם? אבינו כשלוט נשבע. ישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכה ולידי ביתו 318 ו-300, יוצא למלחמה. ומנצח ומחזיר את כל השבויים. זאת אומרת, אני איתך, כשאתה תהיה בצרה אני בשבילך. אבל מכאן ועד להיות חבר שלך, להתרועע איתך, שאני יודע שאתה פסול, שאתה בן אדם עושה מעשים לא טובים, שאתה לא מקבל את הכרעת התורה, שאתה עושה מה בא לך, אח שלי, יש מחיצה בינינו. הכל בסדר, אוהב אותך, חבר שלך, והשתתף איתך בשמחה שלך, חס ושלום שיש לך צער, אני איתך, אם יהיה לך בעיה, אני אעזור לך, הכל בסדר. מכאן ועד שאנחנו נשב ביחד ואתה תקלקל אותי או את הילדים שלי, פה עושים חיץ. ואת זה הרבה אנשים לא ישכילו לדעת. שלפעמים לוקחים, הולכים למשפחה, כן, אתה הולך למשפחה, ויש שם חילונים, והילד שלך יושב איתם. זה בני דודים. אתה יודע מה הילד שלו יכול להגיד לילד שלך שני מילים ולהפוך לך, לבן שלך את כל הראש, לעשות אותו גוי? לא נעים! נעים מת בעירק מזמן, ועל המצבה שלו כתוב, לא נעים. רבותיי, תדעו לכם, אנשים סובלים מהשטויות הללו. מה זה לא נעים? שאל אותך שאלה, אם היית יודע בוודאות של הדודים שלך יש בבית קורונה, בוודאות, מהזן ההודי השחור, עם מה חייס מה? לא נעים, הזמינו אותנו, אתה הולך? מה, אתה השתגעת? מה, אתה רואה את הזן ההודי, אתה רואה אותו, אין כלום. אתם יודעים מה זה חיידקים רוחניים? יש למישהו מושג מה זה אמור לעשות, מה זה? פרשת שבוע שלנו, פרשת פנחס, מה כתוב שם? צרור את המדיינים וכיתם אותם כי צוררים הם לכם בנקליהם אשר נקלו לכם על דבר פאור ועל דבר כוסבים ואת ניסים מדיין החותם ובמוקה ביום הגפה על דבר פאור. מה זה צרור את המדיינים? תורה מצווה אותנו לצרור ולכת להילחם איתם. אומרים חזל, מכאן שהגדול המחטיא יותר מן ההורגו. מה המדיינים עשו לנו? כלום. כלום? מה הם עשו? הם הביאו את הבנות שלהם. סלחנות, תורה ציוותה אותנו לשנוא את מצרים? צרור את המצרים והקיתם אותם, כי צורים לכם, בזורקם את בניכם ליאור, והשבידו אתכם בפר, התרסקו אותם. בדיוק הפוך, התורה אומרת, לא תתאהב מצרי, כי גר היית בארצו. רשי, גר היית בארצו, נתנו לכם מחסן אל אישת הדחק. היה לך איפה לישון, נתנו לך לישון, נתנו לך לאכול, אתה חייב להם את החיים שלך. מה? אבל הם... לא! המבט שלך עקום! מי שעושה לך צרות בגוף, עזב אותו! בנפש, בנשמה, גדול המחטיא יותר מן ההוגו, צורים הם לכם. אתם שמים לב מה זה גישה? רבותיי, גישה אמיתית, ישירה, מדויקת, עד להפליא. התורה לא נותנת סלחנות לדברים הללו. אין סלחנות, כי המחטיאו קובר אותו בעולם הזה ובעולם הבא. רבותיי, תסתכלו איך אפשר לסלוח. איך אפשר לסלוח? תגידו לי, אתם שורים ברחוב נרקומנים, שודדים, רוצחים, יושבים בבתי כלא, מפוצצים בבתי כלא, כלא של נוער, פנימיות סגורות, ירחם השם מה שעולה. איך אפשר לסלוח, רבותיי, לכל האנשים האלה שלקחו את כל בני הנוער בזמנו שבאו מתימן ומעיראק ומפרס וממרוקו, כולם הגיעו קדושי עליון והכניסו אותם לקיבוצים ותלשו להם את הפאות ואת הזקן והכניסו אותם ואמרו להם שבארץ ישראל לא צריך לשמור שבת, ארץ ישראל מספיק הקדושה של הארץ. כך הסבירו להם. מה היה מאמין פעם שיש תימני חילוני, תימני כופר שלא מאמין בשם? אני אומר לכם, זה משהו ש... זה אפילו באגדות לא יכול להיות דבר כזה. הגיעו לפה קדושי עליון, יודעים את התורה בעל פה, רבותיי תימנים בגיל 13-14 הגיעו לפה, היו יודעים את כל שולחן ערוך הלכות שחיטה בעל פה, שולחן ערוך בעל פה, גשס בעל פה, ילדים בגיל 14-15 עם תעודת הוראה, אתם לא מבינים, תותחי על הגיעו לפה, עם כמיס, עם הפאות שלה, עם הסימונים, עם התרבוש, קדושי עליון, מה עשו מהם? קראו אותנו. עיקוני פצעוני נשאו את רדדים מעלי שומרי החומות. תראו מה עשו לנו. מי שיכול לשלם על זה? תסתכלו על כל אלה. הוא גנב, שים אותו בכלא. שים בכלא את זה שעשה אותו כזה. לאן הובילו אותם? רבותיי, אם לא היו נוגעים בהם, והם היו היום כמו שהם הגיעו לפה, איך הארץ שלנו הייתה נראית? אני שואל. כולם היום משלחים לשמר קדושה ועל טהרה. איך הארץ? אני שואל אתכם. העיראקים והמרוקאים והפרסים. כולם. איך הארץ הייתה נראית? אני שואל אתכם שאלה. באוויר היית כותף תפוחים. שושנים באוויר היו גודלים פה. קוצים אנחנו רואים. ולא באשמתם. תינוקות שנשבו במינו מובן המילה.
והם עד היום נלחמים בלעקור תורה, כאילו הם הצליחו במגב, כאילו הם הצליחו. הצלחתם בשטות הראשונה שעשיתם, שעקרתם תורה, הצלחתם. מילא אז הצלחתם, אני מבין. החינוך שלכם מצליח, כושל בכל דרך, בכל הסתכלות, בכל פינה. הצלחתם במשהו, אז למה אתם ממשיכים עם זה? הסתכלו על החרדים, הצליחו או לא הצליחו? תסתכלו איך הילדים שלהם נראים. ראו מה בין בני לבין חמי, סיפרתי לכם שבוע שעבר ביום רביעי הייתי במסיבת סיום, הזמינו אותי לדבר בהרצליה. בית ספר וולפסון, השכן שלי הוא המנהל שם. אני אומר לכם, אני בכיתי. סיבת סידור, סיבת חומש וסיבת סיום שנה ביחד. בגלל שבקורונה לא הצליחו לעשות את כל אלה, הם עשו את הכל בחד אמרת. ואלה, אתה רואה את הילדים, אתה מסתכל על, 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 על העדינות, על הקדושה, על ה... ילדי ישראל, פרחים. אתה רואה אותם עשו, עשו, שמו אותם שיעשו למעלה, עמדו על הבמה ועשו להקה, עשו מקהלה. מה אני אגיד לכם? איך הם שרים? איזה שירים? בן אדם עלה למעלה עלה. מה הם שרו? ברבבה נולד בגינה. מה הם שרו? זה מה שהם שרו. אבא אני ביו בו אבא. מה הם שרו? זה מה שהם שרו. זה כשטויות שרית. מה מלמדים אותם שם? עם מה הוא יוצא הביתה? עם מה הוא יוצא לחיים שלו? תגידו לי אתם, נשרט לך הלב. ילד הולך ללמוד בבית ספר איך להיות פרא אדם. זה פשוט נורא והיום. רבותיי, אנחנו צריכים לבכות. לפקוד, הלב נקרא לחתיכות, אתה רואה מה יכול להיות מילד ואיך הוא נראה. איך הוא נראה פה, איך הוא לבוש, איך הבגדים שלו, איך הפאות שלו, איך עם ציציות בחוץ כולם. אתה רואה שם, אני רחם השם, זה עם חולצה, עם גולגולת, עם ארבע עצמות. קרחת, הוא עם פס באמצע, הוא עם קרחת באמצע ושערות מהצדדים. הוא לא, שערות בצדדים, קרחת באמצע. הוא יש לו פסים כל הראש, קרחת שערות, קרחת שערות, מעבר חצייה לכינים. תגידו לי אתם, רבותיי, אתם צוחקים, אני נקרא, אני מסתכל על הילדים האלה, ואני אומר, ריבונו של עולם, לאן מובילים אותם? לאן הילדים האלה הולכים? לאן? אתם יודעים שאני הייתי ילד, אני לא אשכח את זה, שמישהו פעם היה שואל, סלח לי, איפה זה רחוב זה וזה, היינו אומרים לו שמה. זה בדיוק מה ש... איפה הילדים האלה הולכים? שמה. לאן? שמה. שום מקום, אף אחד לא יודע לאן הולך. אין לאף אחד תשובה להגיד לבן שלו, לאן אני מכוון אותך, כי אין כיוון. זרום. זרום אח שלי. לאן לזרום? לא משנה, תזרום. אתה נמצא בים, הגלים לוקחים אותך, זרום. נפלת למרבולת, זרום. תטבע, תחנק. זרום, מה יש לך? מה זה שטויות הללו? תגידו, מה זה זרום? מה זה הקשקוש הזה? זרום לאן? יש כיוון? מילא היה איזה כיוון. פעם עוד היה אידיאולוגיות. אנחנו חילונים, היה להם עוד אידיאולוגיות. אין כלום היום, הכל ריק מתוכן, קשקוש בלבוש, אין כלום. פשוט נקרא, אתה נקרא, אתה אומר, בואי, אנחנו עם כזה גדול, עם כזו מסורת ענקית, עם כאלה אבות האומה האמיתיים. לא, בית הנבחרים. קדחת. בית הנבחרים, בית הזה. איי, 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 כמה זה כואב. אני אומר לכם, אתה רואה את הפוטנציאל שיש בכל יהודי, אתה רואה בעלי תשובה שאצלך, שמגיעים, אתה רואה את הפוטנציאל, לאן הם נוסקים, איפה הם באו ולאן הם הגיעו. תראה את הרב אורי זוהר, שאני תמיד מזכיר אותו. מאיפה לאיפה? רבותיי, כמה פוטנציאלים כאלה יש ברחוב? כמה ילדים ברחוב היום יכולים להיות הרב עובדיה יוסף שלנו? כמה יכולים להיות פוסקי דור, תלמידי חכמים, מרביצי תורה, לא יודע מה, והם מוזבזים על כלום, על ברזלים, על סמים ועל אלכוהול ועל גנבות ובכלא. אני ישבתי עם הילדים האלה לדבר. אתה יושב, אתה בוכה. אתה רואה ילד טוב, ילד טוב שהחיים ריסקו אותו, ריסקו אותו לחתיכות. ילד טוב, ילדים טובים. אני אומר לכם, לא פגשתי ילדים רעים. אלה שהכי מפחידים, ואתה... תשב איתו במשרד שתי דקות, ואתה קולט את ה... שהכל זה חספוס חיצוני כדי לשרוד בחברה, ואתה מקלף לו את זה, ואתה מגלה. בנו של העולם. אני צוץ האלוקי, תראה איזה נשמה. אנשים יגידו לך, זה נשמה? זה מוציא נשמות. איזה נשמה בראש שלך? זה מוציא הנשמה. זה נשמה? נשמה. אבל שם הוא מבין שהוא צריך ליבוש אפוד וזה, כי זה הרחוב. אומר לך, כן, אם... צריך להיות זאב, להתנהג כמו זאב, כן, אין מה לעשות. זה מה שהם גילו אותם שם, כך. מגיע לישיבה, הוא מגיע למקום של תורה, אתה רואה איך הוא משתנה. כמה אברכים שלומדים אצלנו היום, איפה היו זרוקים פעם? באיזה קטטות, באיזה... אני אומר לכם, יום אחד, יש אחד התלמידים שלנו, קוראים לו אור בחר. אז אני לא אשכח שיום אחד
חזר בתשובה, עברתי איתו מסלול לא, לא קצר בכלל, ארוך, עם קשיים, עם, עם התפרצויות והתמרדויות, הנה אני הולך, אני עוזב את הישיבה, אני פה, אני שם, מי שזוכר את אותה תקופה. אז יום אחד הוא היה ככה עם חליפה ומגבעת, לקחתי אותו לחופה, עשיתי חופה, אז לקחתי אותו בתור עד, אז פתאום הגיע איזה אדם מבוגר. את תגיד לי שזה אתה. אתה או? אמר לו, כן. אמר לי, הרב, סתכל. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, תראה כל השערות שלי עומדות. אמרתי לו, מה קרה? אמרתי לו, אתה יודע איזה משוגע זה היה? זה מדרוב. איך יכול להיות? אמרתי לו, יכול להיות. אלא והיה בן שלי, אלא הבן שלי, אלא והיה. התפילה שלו התקבלה. הבן שלו. אתם מכירים אותו. איי, הבן שלי, הלוואי הבן שלי. והבן שלו גם כן הגיע לפה ולמד איתנו פה. והיום ברוך השם נשוי וחרדי ובית של תורה. גם למד איתנו פה, גם פה התחזק. מה אני אומר? אלון סבק, אתם זוכרים איך היה מגיע בבקרים? ממש ככה. מה? יום אחד בחתונה שלו בחר, המפקד שלו מהצבא הגיע. הוא בא ישב דווקא לידי. בכוונה. הוא בא יושב לידי, אומר לי, תגיד לי הרב, מה הסוד שלך? יש לי לא סוד? יש לי מלא סודות, אני לא מגלה. מה זה מה הסוד שלך? אמר לי, לא, אתה קוסם? תרמתי את הכל, אמרתי לו, לא יודע, לא יוצא לי לא שפן ולא יונה. אמרתי לו, לא קוסם. אז אמר לי, מה? אמרתי לו, לא מבין, מה אתה אומר? אמר לי, אתה יודע, זה המשוגע הזה היה בצבא, הוא רדף אחרי אנשים עם סכין במטבח, ככה. איך הוא נהיה עדין? מה עשית לו? מה, דפקת לו עם הבוץ בראש? מה? אמרתי לו, לא. הוא פשוט יושב בישיבה ולומד, והתורה מעדנת. הוא אומר לי, ככה! אמרתי לו, ככה, הרבה יותר מככה. אמרתי לו, זה רק ההתחלה. זה הרבה יותר מככה. מה שאני אומר זה, רבותיי, וזה עוד מלא אברכים, פה הרב וקסלר, שהוא היה בזמנו הראש כולל שלהם, היום הוא מלמד את הבחורים, היום אני נמצא עם האברכים, אז הוא אומר לי, הרב, אני אומר לך, יש לך פה אברכי מש? מש? אמרתי לו, אתה באת בזמן טוב, יש לך מזל, שלא פגשת אותם שהם היו נייר לטש. היום זה מש, אם היית פוגש אותם, אז היית עובר מדרכה, אני מבטיח לך. אומר לי, אפשר להאמין, זה נראה כאילו נולדו חרדים. אמרתי לו, נכון. אז זה היום. אחרי עבודה מאומצת. הם עבדו על עצמם, הם שברו על עצמם את העצמות. אבל הם הגיעו להישגים. ואת ההישגים האלה בשום מקום בעולם אפשר לקנות. ברחוב אתה יכול לקנות הייטק, שמייטק, אתה יכול לקנות הכל. מידות ודרך ארץ, אל תחפש כי אין שם. אין דבר כזה, אין דבר כזה לעבוד על מידות. ברחוב הפוך. מישהו עשה לך משהו, תקרא אותו. אמר לך מילה, תגיד לו שתיים. אתה לא מלמד לו ככה. אתה מלמד אותנו שאיזה הוא גיבור כובש את יצרו, ואדרבה ואדרבה, כמה שאתה תהיה יותר סבלני, אתה נחשב לאדם גדול. מישהו פגע בך ולא ענית, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים באהבה ושמחים ויסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו, כי יצאת השמש בגבורתו. אוהביו, קוראים לך אוהבו של השם, על מה? אני לא עונה. וואי, איזה כוח. איזה כוח. אז מה? אז זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, איך היו האבות שלי נראה? איך היה אברהם נראה? איך היה נראה יצחק? איך היה נראה יעקב אבינו? איך הם עמדו בניסיונות, אברהם אבינו בעשרה ניסיונות קשים ומרים עמד, וללא חת, עושה את הכל בצורה הכי חזקה שיכולה להיות, ולא אכפת לי מכלום, מה אכפת לי מה אמרו אנשים. הולך לעשות ברית מילה, שלוש רעים יש לו, ענר אשכול וממרה. מה עושים עם ענר אשכול וממרה? מתייעץ איתם על המילה, השם אומר לו למול, הוא שואל את ענר, מה אתה אומר על המילה, השם אמר לי למול את עצמי בגיל 99 שנה, ואברהם בן 99 שנה בימולות בשר עולתו. אתם יודעים מה זה למול בגיל 99? הוא מל את עצמו, לא היה רב מחפוד. הוא עשה לעצמו ברית. אז מה? אז אברהם מבין, הוא שואל את ענר, תגיד לי, מה אתה אומר? לעשות ברית? איך לעשות? התייעץ איתו על המילה. אמר לו ענר ראשי תיבות, עינוי נפש רע. אתה זקן, איזה מה אתה עושה? הוא רוצה לבדוק מי זה החברים שלו. הלך, שאל את אשכול, מה אתה אומר אשכול? מה אתה אומר על ברית? השתגעת, מה קרה לך? אשכול ראשי תיבות, אחי, שונאים כבירים לך. תגיד, אתה משוגע, יש לך מלא שונאים, יקרעו אותך, עוד אחרי שהלכת, נלחמת איתם, ישמעו שאתה חולה, והוא יקרעו אותך. אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. אמר הבא בתור, ממרה, מה אתה אומר? אמר לי, מסתכל אברהם, אומר, תגיד, אתה רציני? אותו אלוקים שעמד לך ב... שנפלת לתוך האש אצל נמרוד,
ושמר עליך, אותו אלוקים ששמר עליך במלחמה נגד המלאכים, אתה שואל שאלות, מאמרי ראשי תיבות, מול מהר רופאך אל. ולכן נגלה הקדוש ברוך הוא בחלקו של מאמרי שנאמר, וירא אליו אדוני באלוני מאמרי, ויושב פתח אוהל כחום היום. למה שנתן לו עצה על המילה? תסתכלו מה זה. בוחנים מי האנשים. תסתכלו איזה מסתכלות יש לזה ולזה, ותראו אחד פתאום יש לו ראש להבין את האמת. אז כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת איך אני מסתכל על האמת הצרופה, לא האמת שכל אחד והאמת שלו, הבלבולי מוח שאנשים מקשקשים. האמת, האמת הצרופה, האמת האבסולוטית. מי יכול להאמין שהאדם נברא עבור מצבו בעולם הזה? רק מטורף. זה נראה חיים בכלל, תגידו לי. מדבר היום בצהריים עם מישהו, אומר לי, הרב, אני עובד מהבוקר, אני חוזר הביתה ב-12 בלילה. אמרתי לו, ברוך הבא למועדון החמורים. מה אתה נהנה מהחיים? אומר לי, כלום. אמרתי לו, אשתך נהנית. אתה עובד, בבי כסף, יושבת בבית, ויופי, החמור עובד. מה אני אעשה? אמרתי לו, זה נראה לך חיים? תבחר לך עבודה נורמלית. אתה עבוד כמו חמור, ותלמד גם תורה. תחיה, תכיר, תהיה בבית, תהיה עם הילדים, תחיה. עובד, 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 מגיע הביתה. קונה ספה, בחיים לא רואה אותה. קונה מיטה, הוא לא רואה אותה. הוא לא מספיק לראות אותה, לפני שהוא רואה אותו, הוא כבר נרדם באוויר. הוא לא רואה כלום. הוא לא יודע איך הבית שלו נראה, הוא לא יודע כלום. זה נקרא חיים, תגידו לי אתם. והמה, טוב, אז הוא מתבגר, הילדים גודלים, הוא מבסוט, הילדים שלו גדלו, והוא עשה לו בר מצווה, והילד גודל. הילד גודל והדרישות גודלות. אבא, אני רוצה זה, אבא, אני רוצה אופניים חשמליות, עכשיו אני רוצה אופנוע. אבא, אני רוצה אופנוע ים, אני רוצה דרקטורון, רוצה אוטו, רוצה אישה, תעשה לי חדונה ב-200,000, תקנה לי בית. כל אחד בבל את המוח, כאילו. ואבא הזה הולך ונשחק, ומזדקן, וכאבים, והגב, והרגל, וכל רגע נתפס לו משהו אחר, או בקושי זז, ובקום הולך עם תרופות, פתאום לחץ דם, פתאום סוכר, פתאום מלח, פתאום יש לו הפקת כביסה, אל תשאל מה אין לו. וכשהוא מבוגר, הוא מבקש מהילדים שלו עזרה, תראה, נראה מה יהיה. זה מה עשית את כל, את כל המרדף הזה, כל החיים שלך. נראה לך שזה הגיוני שכל זה היה בשביל העולם הזה, העולם הכלום הזה, שאתה נותן בו כל כך הרבה, והקבלה שלך ממנו היא כזאת קטנה. בודאי, דו לכם, תעבוד העולם הזה, הם שוחקות את האדם. בספר של רבנו בחיי בחובות הלבבות, הוא אומר, תראה את האדם, הוא אומר, בעל חיים, נכון שאין לו תפריט יותר מדי גדול. איזה תפריט יש לפיל? מה עשב? מה עצים? מה, הוא לוקח את האף שלו, לוקח מהצמרת, עץ אוכל אותו. אין לו תפריט יותר מדי גדול. לא ראיתי פיל שמגיע לפרוק לקנות לפה. לא יודע, לא ראיתי. כנראה שאין. זה מה יש. מים, לא קולה, לא וודקה, אין. זה מה יש. ואיזה מים? לפעמים מים דלוחים, פילים הולכים, לפעמים עושים מסלול של עשרות קילומטרים כדי למצוא מים. יש כאלה מתים בדרך. ו... רבותיי, כמה זמן לוקח לו לאכול? באותו רגע שהוא רוצה לאכול, הוא פשוט לוקח ואוכל. זהו. סוס רוצה לאכול, התפריט שלו לא כזה גדול, אבל הוא מתכופף ואוכל את העסק. כל אחד מהם, והאדם מבשל 3 שעות ואוכל 10 דקות. שמת לב כמה עבדת? לחתוך ולתגן ולסוד וזה. ובסוף האכילה זה 1 שנייה וזה נגמר. כמה הנאה של אכילה? זה פה, זה כזה קטן, זה החך של האדם. היה פעם אחד בלען, אוהב לאכול, אמר לו, מה, אם השם היה נותן לך משהו לבקש, מה היית מבקש? אמר שיגדיל לי את החך קצת, שאני אהנה עוד קצת מהאוכל, שאני אהיה יותר ארוך. זה נגמר מהר מדי, הוא אומר. אז לכן, אדם שמסתכל על העולם הזה באמת בצורה אמיתית, הוא רואה שהוא אפס. העולם הזה אבל אבלים, כשלמה המלך אמר אבל אבלים, אמר כהלת אבל אבלים, הכל אבל, הכל אבל. כשאתה מסתכל על האבות הקדושים ואתה רואה, למה הם ניצלו את העולם הזה? מה עשה אברהם אבינו עם הכסף והזהב שלו?
עשה בית עם הרבה פתחים, ונתן לכולם לאכול בחינם, ושרק ישבחו את השם יתברך, ורק יודו, והייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. מה זה אשל? אכילה, שתייה, לוויה. אכילה, שתייה, והיה מלווה אותם גם. ואיך היה מחזק את הבריות באהבת השם, באמונה בבורית בך, היו זורקים את הפסלים. אלפים מרובבות, כותב הרמב״ם, הכניס אברהם אבינו תחת כנפי השכינה. אברהם מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את האנשים. תסתכל. תסתכל מי היה אבות שלך, איפה הראש שלהם היה מונח. מה עושים עם הכסף? עושים עם זה עולם הבא. זה מה שעושים. וזה, רבותיי, הלימוד הגדול של כל אחד מאיתנו, להסתכל. וזה מה שאנחנו ראינו פרשת שבוע שלנו. אנחנו גמרא אומרת, חז"ל אומרים על הפסוק, הביטו אל אברהם אביכם, ואל שרה תיכון אליכם. תסתכל למי הם היו. בלעם הרשע אומר, אתה יודע שאני מסתכל על העם הזה? איזה גדול העם הזה? כי מראש צורים הראינו, ומגבעות אשורנו. אומרים חז"ל, מי זה ראש צורים? אלו האבות הקדושים. מגבעות אשורנו, גבעות מי זה? זה האימהות הקדושות. עם ישראל זה ברזל! ברזל! חזקים איתנים! איתן מושביך! ברזל, בלעה, רחל, זלפה, לאה. זה האימהות שלנו. כל אחד צריך לדעת, אנחנו רבותיי נמצאים בתוך מקום ענק. אנחנו לא עוד גלגל בהיסטוריה, לא עוד חוליה שיש בעולם. 60 הם המלאכות, ו-80 פילגשים. 70 הם המלאכות, ו-80 פילגשים, ועלמות הם מספר. 70 הם המלאכות, 70 אומות. באחת יונתי תמתי. מי זה עם ישראל? אחתי לאמא בראי ליולדתה. לא ככל הגויים בית ישראל. אתם לא עוד עם, אתם העם. זה לא יומרני, זה אמיתי. אנשים חושבים, מה זה גאווה? מה גאווה? זה המציאות. אחד בא לך ואומר לך, אני הבן של המלך. איזה גאוותן אתה. אני הבן של המלך, מה אני גאוותן? אני אומר לך, אתה האמת, הבן של המלך, אתה משוגע. אתה פלח. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני בן המלך. כשאדם מבין מהו, מה מעלתו, מה מעלת אבותיו, ודאי שהוא ישמור את עצמו, הוא לא ייראה כמו כולם. אני לא כולם, ואני לא מנסה להיות כמו כולם, כי אני מבין אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הבדילנו מן התורים, אני לא כמו כולם. כשאני מבין את זה, רבותיי, ואני מבין מה יש לי ביד, שיש לי הרבה מה להרוויח והרבה הרבה מה להפסיד, יש לי כוחות להתמודד. עם כל דבר, מה שלא יבוא, יש לי כוח להתמודד מולו. לא משנה מה יהיה, מי יהיה, איך יהיה ולמה יהיה, אני בפנים. יבואו גויים, יבואו, זה לא משנה. עם ישראל, רבותיי, לא פחד מאף אחד ולא פוחד מאף אחד. עם ישראל התמודד עם הקשים שבאומות. אם זה בתוך האינקוויזיציות הנוראות. יהודים, רבותיי, ששמרו על התורה וידעו שהם הולכים להיכנס לתוך המדורות האוטודפה. אתם יודעים מה שזה? שורפים בן אדם, שמים פח. שמים אש, פח למעלה. ומעמידים את היהודי על זה. הם היו רוקדים מהשריפה של הרגליים שלהם. אולי אכפת להם. נשרפים על קדושת השם. לא רוצה לספר לכם מה היה במרתפי האינקוויזיציות. זה אי אפשר להכיל את זה. זה מדי קשה לשמוע באוזניים. מה עשה עם אח שמו דוקטור מנגל ליהודים שהיה עושה עליהם ניסויים? לא כדאי לכם לשמוע באוזניים שלכם. אבל היהודים לא פחדו מכלום. יום הזיכרון לשואה ולגבורה, על איזה גבורה מדובר שם? איזה גבורה? מה גבורה למוד? הגבורה המדוברת שם זה הגבורה היהודית, שאנשים שמעו על התורה בתוך התופת הזו. בתוך התופת הזו. אני שמעתי ברדיו יום אחד ביום השואה, זקן אחד שסיפר, אמרו לו, תגיד, הסיפור הזה זה אתה? הוא אומר, כן, זה אני. לא יודע אם הוא חי היום. מה הסיפור? הם היו בשואה, והוא בעצמו, הזקן הזה, הוא היה ילד בשואה. אז הוא הצליח להשיג סידורים. הוא היה מארגן מניין בתוך השואה, מניין עם סידורים מתפללים. אתם שומעים מה שזה? זה מטורף. תופסים אותך, זה שלא נדע. ומתפללים. אנשים ארגנו מניינים שלמים של עשרות אנשים ביום כיפור בתוך השואה. אתם יודעים מה שזה? קיצור, מארגן מניין יום-יום. יום אחד הגיע יימח שמו אחד מה-SS, SS, סיטרה דה סיטרה, יימח האס, מה?
וזה הגיע לשם ותפס אותם על חם. אז הוא לקח לכולם את הסידורים. הוא לקח לכולם את הסידורים, והילד הזה לא הסכים להביא לו את הסידור, והוא ידע שגם הוא חילק לכולם את הסידורים, הוא החזיק את הסידור ככה בכל הכוח. רבותיי, אתם מתארים לעצמכם ילד בשואה בן 14-15, שלד של העצמות, ובא לך איזה נאצי, מח שמו, ענק כגובה הארזים גובהו, אוכלי השקץ, האכבר והחזיר, כוח של סוס. והוא לוקח את המגלם שיש לו ביד ודופק עם עלה בילד הזה בעצמו שלו, מרסק אותו. כל הרצפה אדם, כולם צורכים. זהו, הוא מת. אתם רואים שהנאצי מתעייף כבר מלהרביץ לו. מה זה אומר? שהוא גמר אותו. סתובב והלך. כולם בטוחים שהוא מת. באים אליו, הוא קם וצוחק. הוא אומר, אתה צוחק. הוא אומר, ניצחתי אותו, הוא לא לקח לי את הסידור. אתם שומעים? הוא לא לקח לי את הסידור. אותו ילד נהיה זקן, חי פה בארץ ישראל, דורך על המוח של הנאצי הזה. הוא בא לארץ ישראל והקים חיים מחדש. ואתם מבינים מה שזה? זה כוח שאין לאף אחד בעולם. אתם יודעים, אחד הדברים שהכי מרגיזים את הגוי, מה מרגיז את הגוי כל כך? מה הם כל כך שונאים אותם? אחד הדברים הכי מרגיזים את הגוי זה, גוי, מה שהוא אוהב הכי הרבה בחיים שלו, זה גאווה. חירה מלך צור, אלה על במותיה ודמה לעליון. השני אמר, מושב אלוהים ישבתי. כל אחד שקיבל גדולה הרגיש אלוהים. פרעו, ליאורי ואני עשיתי לי. כל אחד רוצה כבוד. אין, הכבוד זה משהו מטורף. ויש מישהו אחד שפגע להם בכבוד, וזה עם ישראל. מה? איך יש לו כבוד? בגלל שבאמת מעריכים אותו? לא, בגלל שהוא עריץ. בגלל שהוא רודן. אז אתה מפחד, מה? נרתע ממנו. אבל יש מישהו אחד שלא שם עליו. תעבוד לעבודה זרה. לא רוצה, אבל אני אומר לך. אתה יכול להגיד, אתה אומר והוא אומר, דברי הרב ודברי האבא, דברי מי שומעים. זה לא תלמיד בכלל, אפשר לקרוא לו תלמיד. דברי הרב ודברי המטומטם, דברי מי שומעים. מה? אני אהרוג אותך. עדל. הנה, כך. אתה רוצה להרוג אותי? אתה יכול לפגוע רק בגוף, בנפש, לא תפגע לעולם. אתם יודעים מה זה עושה לאגו של הגוי? בוא הנה, יש פה מישהו שלא מפחד למות. אז אני לא יכול פשוט, אני לא יכול לשלוט עליו. זה הביא אותם עד פה. זה מה שהוציא אותם מדעתם. עם ישראל זה לא עם נשלט. יש רק אחד ששולט על עם ישראל. וזה הוציא את הגוי מדעתם. בוא הנה, אני רוצה להרוג אותו. אני אומר שאני הרוג אותו, והוא לא מפחד בכלל. יודעים, מספרים בהלצה, שפעם היה איזה חסיד דבוק בבוראו. אז בא איזה גוי להרוג אותו. אז הוא אמר לו, טוב, אתה הורג אותי, יש פה מלא גוי, ואתה הורג אותי, ואני עכשיו הולך למות על קידוש השם. תן לי לברך. אני רוצה לברך שאשר קדישנו צדה זו לקדש את שם השם. טוב, יאללה, תברך. איך שהוא מסיים לברך, פתאום מגיע הצבא והבריח את כל אלה. עכשיו הוא מתחיל לרדוף אחרי זה שצריך להרוג אותו, אומר לו, הלו, הפסק, הפסק! הפסק! אני בירחתי, זה הפסק, תשחט! הוא לא מפחד לעבוד. הוא מפחד מההפסק של הברכה. כן, זה כמובן זה על הצו, אבל כל אחד מאיתנו צריך להבין ולדעת שזה עם ישראל. שזה עם ישראל, ועליהם נאמר הפסוק, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה. הכוח שלנו, רבותיי, הוא כוח גדול ועצום. מאיפה ניתן בנו הכוח הזה? מאברהם אבינו. אברהם אבינו הוא שנטע בליבותיהם של ישראל את כוח האמונה וכוח המסירות נפש. משם לקחנו את זה. זה מובא בחז"ל, אנחנו נקרא את זה בתשעה באב, בעזרת השם לא יהיה תשעה באב, אבל בתשעה באב קוראים את זה במשך כל שנה, שם קוראים את הסיפור על חנה ושבעת בניה. אז חנה ושבעת בניה הרי גם כן הרשע הזה העריץ, הוא לקח את הבנים שלה ואמר להם שהשתחוו לצלם. הגדול נתן לו פסוק והשני נתן לו פסוק, כל השבעה בנים. הגיע לילד האחרון, תינוק, ילד קטן, בן ארבע, השתחווה לצלם! אמר לו, כתוב בתורה, לא תשתחווה לאל אחר. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אמר לו, תראה ילד, אתה ילד קטן, חבל לי להרוג אותך. תראה איזה אפס מאופס, בן אדם בן 50-60, והכך ילד בן ארבע. הוא עושה מנו פורפרה, אני לא יודע, אבל הוא אומר, אני לא משתחווה, אני ארוג אותך, תהרוג אותי.
השם, השם ממית דומחיה, מוריד שאול ויען. תהרוג, אל תהרוג, אתה לא מפחיד אותי, הנה שש אחים שלי פה. אז מה? הוא הלך איתם. הוא אומר לו באוזן, אל תבייש אותי. תראה איזה מטומטם, אל תבייש אותי. אתה עושה לי פדיחות. עשו מני פה, שימו לב, כמו שאמרתי לכם, הוא מפחד ממה, מה, מהכבוד שלו. כולם מסתכלים עליי פה שאני אפס, אני ילד קטן לא שולט עליו. ילד יהודי אפשר לשלוט. תראו מה זה ילדי ישראל. הוא לא מצליח. הוא אומר, אתה יודע מה? אני אזרוק את הטבעת שלי. כשאתה תתכופף להרים אותה, זה רק ייראה כאילו השתחוות על הפסת ואני לא אעשה לך כלום. אמר לו, תגיד לי, אתה חושב שאני מטומטם? אני אתכופף מול הפסל? שום פנים באופן לא! והוא הרג אותו. ילד קטן עשה עם חפרופר, היה כלום ניק. תראה מה זה עם ישראל. חנה עלתה על הגג, ונפלה ומתה, והיא צעקה ככה. אברהם! אברהם אבינו! אתה שומע אותי? אברהם אבינו, תקשיב לי! אתה הקרבת בן אחד, אני הקרבתי שבע! שמעתם? אז כולם שואלים מה היא באה להגיד. מה היא באמת באה להגיד, אברהם אבינו, אני יותר גדולה ממך? אברהם! ככה היא אמרה, אני גדולה ממך! אתה הקרבת אחד, אני שבע. ככה היא באמת באה והתחצפת לאברהם אבינו? לא הבנת. אברהם, אני גדולה, אתה יודע מאיפה? ממך. אם אני גדולה, זה רק ממך. למה? בגלל שאתה הקרבת אחד, לי כבר היה כוח להקריב שבע.